מורד, בוא ספר לי מה החוויה שלך מאיתי במספרה. וואלה, אני מסתפר אצלו קרוב ל7 שנים כבר. חייב להגיד שהם אנשים עם ידיים מעולות, יודעים להתעסק עם שיער. מעבר לעבודה הם אנשי שיחה, תמיד פה כדי להקשיב לך. ומה אתה חושב על עומרי? עומרי, נאמבר 1, איתם בכיתה ז', יודעים את העבודה, עושים את העבודה הכי טוב שאפשר. יש פה אווירה טובה, יש פה חבר'ה שיודעים לעבוד. וואלה, אני ממליץ לכולכם לבוא לעופרה 22. אתם לא יודעים לי תספורות על רמה. עומרי, בוא תסביר לי מה מיוחד במקום שלכם. קודם כל יש פה עמדות תספורת מפגרות, פינת סוני, בסדר? פינת קפה, יש לנו פה די-ג'יי כל הזמן קבוע, יש ברמנית קבוע, אין מספרות כאלה בשום מקום אחר. לא משנה איפה תלכי, לא משנה איפה תהי, אין דברים כאלה בכל הארץ. אז תגיעו לאלמנט עופרה 22 גן יבנה, מחכים לכם.